באשר לחוק הפולני. מטרת המגעים עם ממשלת פולין הייתה לבטל את הסעיפים הפליליים בחוק הפולני שהטילו מורא על מחקר ושיח חופשי ביחס לשואה. המטרה הזאת הושגה, ואני מודה לצוות של יוסי צ'חנובר ונגל שהצליחו להסיר את הסעיפים הפליליים מהחוק הפולני. ההצהרה שפורסמה בעקבות שינוי החוק לובטה על ידי היסטוריונית בחירה, אולם לאחר פרסומה הושמעו הערות שונות. שמעתי בקשב רב את הערות ההיסטוריונים, כולל לגבי כמה דברים שלא נכללו בהצהרה. אני מכבד את זה ואביא את זה לידי ביטוי. השבוע אני אמריא למוסקבה לפגישה חשובה עם נשיא רוסיה ולדימיר פוטין. אנחנו נפגשים מעת לעת כדי להבטיח את התיאום הביטחוני וכמובן לדון בהתפתחויות באזור. בפגישה הזאת אני אעביר שוב שני עקרונות יסודיים במדינות ישראל. ראשית, לא נסבול התבססות צבאית של איראן וגרורותיה בשטח כלשהו של סוריה, לא שטח קרוב לגבול ולא שטח רחוק מן הגבול. שנית, אנחנו נדרוש מסוריה וגם מצבא סוריה שישמור באופן קפדני על הסכמי ההפרדה מ-1974. מובן מאליו שאני עומד גם בקשר שוטף עם הממשל האמריקני, והקשרים הללו עם שתי המעצמות הגדולות הן חשובות, הן חשובים מאוד מאוד לביטחון ישראל בכל עת, ובייחוד בעת הזאת.